אני 40 שנה הייתי בחינוך. והיה צריך להיות טיול כיתתי, טיול שנתי. ושני ילדים הפריעו ולא התנהגו יפה, והנסתי אותם, אתם, ראובן ושמעון, אתם לא משתתפים בטיול. זה היה שבועיים לפני זה. יום לפני הטיול אני מודיע לילדים מה חייב כל אחד להביא לטיול. אז אני אומר, מחר כל הכיתה יוצאת לטיול. עוד לא קמתי את המשפט, אז גם השניים האלה רואים שם קופצים, מחר כל הכיתה יוצאת לטיול. חוץ מראובן ושמעון, תן לגמור את המשפט. אמרתי, כל הכיתה יוצאת לטיול, הם אנשים גם הם. רגע, חוץ מראובן ושמעון אתם. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, חוץ מאלה שאין להם חלק. המינים והאפיקורסים קופים בתורה, קופים בנבואה, קופים בתחיית המתים, קופים במשיח, מחטיע רבים. שנזכה כולנו, אחים ואחיות, לחזור בתשובה שלמה, נזכה כולנו לעד ולנצח נצחים.